כמו שאנחנו תמיד אומרות, אמא אוהבת, אמא מתערבת, ואמא נוכחת, אמא מוצלחת. אז עכשיו שאני עוזרת מאמנת שינה מאמנת, אני גם עם הבת שלי כל היום, וגם יש לי תפקיד מעניין עם מלא אחריות. אז קדימה, זה לא יתייק את עצמו. סיגל? את כינסת ישיבת חירום? מה הן עושות במקום להתערב לילדים שלהן? לא, זה למטרת התערבות בחיי הבת שלי. אז אין בעיה. אמא שפעולה משתפת היא אמא לא מטורפת. מטורפת. שלהבת, פרוטוקול. ברור, לגמרי. מה זה? אני אמרתי לך להפסיק לתייק? תויק בויין סודר ואורגן. וגם יש לך החזר של 50 שקל ממס הכנסה. את בהלם. אני מבינה. אני מחכה שזה יבוא לך ואז תחמיא לי. וואו, סיגל, כל הכבוד, איזה מדהימה. חבל שלא הכרתי אותך לפני שנים, את מדהימה. את יודעת מה הבעיה? לא ככה מתחיל מחמאה, אבל אני זורמת. סיגל, זאת בדיוק הבעיה. המחמאות האלה, הן הופכות את הבן אדם לרך. את מבינה? את מחמיאה לשחקניות, הן הופכות לחימה, הגדור נוזל להן בין האצבעות. את מחמיאה לעצמך, את הופכת לסבון כלים. יעיל ויסודי. נוזלי ונשטף. מה את רוצה להיות, סיגל? נוזל כלים או ברזלית? יש עוד אפשרויות? אל תדאגי. יש לי פתרון. זה קצת מדאיג. פה נמצאות כל הכוסות קפה בוס ששתיתי ב-48 השעות האחרונות ולא טרחתי לשטוף. תקרצפי, סיגל. זה לטובתך, אני עושה את זה. רק שאלה קטנה. עם כל הכוסות בארון ציוד, איפה הציוד? שאלה טובה. זאת תהיה המשימה הבאה שלך. יפה, יוזמה יפה. אין, אנחנו חיים על הקצה, אני אומר לכם. חיים פה על הקצה. אנחנו נספים עם מסכים עד שתהיה לנו צורה של מסכים. אבא, קבל, קבל את זה. מים? אחרי אבטיח. לא, רגע, וואו, מה, אתה שתגעת? איך הכאב בדן? אני צוחק בפרצוף לסכנה. זה מסיבת סיכונים הכי טובה שהייתי בה בחיים שלי. סליחה שאריאלי חשתה בך. היי. מה? הייתי אומרת לך, אבל בא לי כבר להסתכן. יאללה, קפיצות על הספה בלי קסדה, ואז נרוץ עם מספריים. בוא, רגע, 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 רגע. מה אתם אומרים? נעשה בזילות ופרצופים עד שיתקעו לנו העיניים? מה קורה פה? למה לא הזמנתם בחבי אש וסטנדבי כמו שביקשתי? אני לא גר כאן. אני אלך סדר את החדר או משהו. מה? בנים, אי אפשר לסמוך עליהם, אה? ספרת לי. בטוק שניק.